פסטיבל בינלאומי לתרבות יהודית בירושלים, שבמהלכו יוצגו כל מיני הצגות, מופעים, חלקם למבוגרים, חלקם ילדים, וחלקם לנשים בלבד. למשל, יעלו שם שלוש הצגות פרי יצירתן של נשים חרדיות, למשל, רחם עלינו, רחם ומום רחם, הצגה שבוחנת האם השחרור הנשי קשור לגברים או רק לאישה מול עצמה, שאלות שבאמת מעניין שנשים חרדיות מעלות אותם דרך אומנות, וכל זה קורה ראשון עד חמישי בבית מזיה בירושלים. הזמן לעוד משהו קטן לסיום.